אנחנו אומרים במזמור, לנצח בעניות מזמור שיר, שבזכות הברכה של פירות, ארץ ישראל, אומות העולם מקבלים יראת השם. ארץ נתנה יבולה, יברכנו אלוהים אלוהינו, יברכנו אלוהים ויראו אותו כל אפסי ארץ. יהיה להם יראת שמיים. אנחנו ביום הזה מתפעלים שיהיה הרבה פירות, הרבה יראת שמיים, הרבה אהבת השם בעולם, ויש תפילה שכותב רבי יוסף חיים בעל הבן ישחי, אומר, הבני ישכר כותב שצריך להתפלל ביום הזה על אתרוג, אז אנחנו נאמר ביחד פה תפילה על כל הפירות ועל האתרוג. ויהי רצון לפניך, אדוני אלוהינו ולאהבתנו, שתברך את כל האילנות האתרוג להוציא פירותיהם בעיתם, ויוציאו אתרוגים טובים, יפים, מודרים ונקיים מכל מום, ולא יעלה בהם שום חזזית, ויהיו שלמים, ולא יהיה בהם שום חיסרון, ואפילו עקיצת קוץ, ויהיו מצויים לנו לכל ישראל אחינו, בכל מקום שהם, לקיים בהם מצוות נטילה, עם הלולב, בחג הסוכות, שיבוא עלינו לחיים טובים ולשלום, כאשר ציוויתנו בתורתך על ידי משה עבדך, ולקחתם לכם, ביום הראשון, פרי עץ אדר, כפות תמרים, וענף עץ אבות, וערבי נחל, ואנחנו מתפללים במיוחד, מוסיפים, באתם, מוסמכתם לפני השם אלוקיכם, במקום הזה שנזכה לשמוח. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהינו ולאהבתנו, שתעזרנו ותסיינו לקיים מצווה הזו שנטלת לולב, והדס, והרבה, ואתרוג, כתקנה, בזמנה, בחג הסוכות, שיבוא עלינו לחיים טובים ולשלום, בשמחה ובטוב לבב, ותזמינו אתרוג יפה ונקי ושלם וקשר כלחתו. ויהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאהבתנו, שתברך כל מיני האילנות, ויוציאו פירותיהם בריבוי, שמנים וטובים ובריאים ומחזקים ומשמחים, ודברך את הגפנים שיוציאו ענבים הרבה, שמנים וטובים, כדי שיהיה היין היוצא מהם מצוי לרוב לכל עמך ישראל, ובמיוחד הקרמים של ארץ ישראל והיינות של ארץ ישראל, ונקיים בהם מצוות קידוש ומצוות הבדלה בשבתות וימים טובים, ויתקיים בנו ובכל ישראל אחינו מקרא שכתוב, לך אכול בשמחה לחמך ושתה בלב טוב יניך, כי כבר רצה אלוהים את מעשיך, יהיו לרצון אמרי פי, והגיון לבי לפניך, אדוני צורי וגואלי.